היא ליוותה אותי לאורך כל הדרך. לא יודע בכלל אם הייתי מגיע לעבודה הזאת או לכיוון הזה. אין ספק שזה מה שאני צריך לעשות, והכל באמת בזכותו. אני השתחררתי מהצבא, השלמתי בגרויות שהייתי צריך, ואחרי שנתיים הבנתי שצריך להתחיל להתגלגל קדימה כמו כולם, ללכת ללמוד, להתחיל לכוון לכיוון עבודה, ופה בעצם הייתי אבוד, כי לא ידעתי מה אני רוצה ללמוד, איפה אני רוצה ללמוד, מה הכיוון שלי. סחבתי איתי גם איזשהו תיק מהבית ספר של פחד מלימודים, חוסר מהצלחה בלימודים, ואז הגעתי לחיות. היא חקרה אותי ושאלה אותי המון שאלות. חיות בעצם עזרה לי לגלות שמה שאני צריך ללמוד זה לוגיסטיקה וטיפול, שזה הנשמה שלי, שזה הקרביים שלי, זה מה שיהיה לי בו טוב, וזה מה שאני אצליח בו, וזה מה שהיה לי הכי חשוב. המפגשים עצמם היו גם מאוד מעצמים בשבילי, להכיר את עצמי מחדש, ולהבין באמת מה מתאים לי ומה אני אוהב. אחר כך הכנסנו והבנו איפה אני צריך ללמוד, איפה יהיה לי קל יותר ללמוד, איפה אני אוכל עם המשקעים שלי מהעבר להסתגל לזה, והכל נעשה בליווי שלה מההתחלה ועד הסוף. ברגע שהתחלתי ללמוד, כמובן היא הייתה מעורבת, וכל הזמן לאורך השנתיים, סתם מדי פעם הודעות קטנות ומיילים מה נשמע, איך הולך. ואחרי שנתיים של לימודים, היה מפגש נוסף עם חיות, שעזרה לי להתמקד על איפה אני הולך לעבוד, באיזה תחום אני הולך לעבוד, בכתיבה של קורות חיים מסודרת, איך להגיע לרעיונות העבודה אחר כך. בתוצאה שהתחלתי כבר לפני 8.5 שנים לעבוד בחברת בנייה גדולה, ופרחתי שמה. אחרי 6 שנים בחברת בנייה, קודמתי לחברת בנייה אחרת, במחלקת רכש, טיפול ולוגיסטיקה. מבחינתי מה שהיה מיוחד בתהליך עם חיות זה שבזכותה למדתי להכיר את עצמי מחדש, להבין מה המסוגלות שלי, ומה אני צריך לעסוק, ואיפה אני אצליח יותר, איפה אני אצליח פחות. וההמלצה שלי לכל מי שמרגיש אבוד, כל מי שלא יודע מה הוא רוצה ללכת לעשות, כל מי שמגיע עם כל מיני פחדים מהעבר וטראומות שעשו לנו בבית ספר, חד משמעית ללכת לחיות, להיעזר בחיות לאורך כל הדרך.